אנשים ובוכים אומרים לנייט 2 בספיישל יום הולדת. גולדן פרדי! הלכת? הלך. טוב פרדי! רגע, מה? עוד פעם גולדן פרדי. עכשיו הלכת? אוי. תמיד שאתה לוחץ על המצלמה וזה לא עובד, זה אומר שיש רובוט איתך. הלכת? יופי. עברתי! כן, חברים, זה היה הלילה שלי. לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי. ביי.